לפני החתונה אמרו לי, זאת פצצה. נו, ואחרי החתונה ראיתי שהיא חפץ חשוד. אמרו, מה קרה לבן אדם? כבוד הרב, אשתי זה מכונת כביסה. אמרתי לו, למה? אומר לי, בהתחלה סבבה אותי, אחר כך סחתה אותי, והיום תלתה אותי, הנה אני מעלך, אתה רואה אותי? נו. הוא רוצה להיות מאושר, זה החיים שלו. כן, היה אחד חלם שהוא אכל את המרשמלו, הספוגים האלה של הילדים. את המרשמלו הכי גדול בעולם. קם בבוקר, אין לו קרית. גמר על הקרית. עד היום אכלתי מתי שאני רוצה, באתי מתי שאני רוצה, הלכתי מתי שאני רוצה. היום, לאן אתה הולך? איפה הלכת? לאמא שלך? מה אמא שלך אמרה לאמא שלך שאמרה לאמא שלך שאמרה? עוד הרב, אני רוצה קצת חופשיות. אמרתי לו, אבל בסך הכל הכנסת את הבעת לאצבע. אומר לי, נכון, אבל איך היא הגיעה לי לגרון, כבוד הרב? תרשום את כל הדברים הטובים שאשתך עושה לך. תרשום. מבשלת, אם היא מרוקאית, תרשום את הבישולים. חרשוב, ז'לבנה. אם היא עיראקית, תרשום קובה, קובה בולגול, בקלאווה. אם היא פרסייה, בוכרית, תרשום גונדי, אשפרלו, אפולו 4. תרשום, תרשום. אחת צעקה לי בקהל, ואם היא תימניה, אמרתי לו, תרשום בצקי, עושה מזה מה שאתה רוצה. תרשום. מה יש? תרשום.